בוקר טוב. היא עובדת איתנו בתוכנית, היא חלק מהצוות שלנו. והיא מתרגשת מאוד, כי זו פעם הראשונה שיושבת כאן. ומה תספרי לנו על מה שיהיה היום? מה שיהיה היום ומחר וגם בכל המועד. אוקיי. יש הרבה דברים לעשות, לא חסר, אז באמת אספנו ככה את הדברים הטובים. אוקיי. אנחנו מתחילים את תערוכת גרפיקה של סלבדור דלי. אופה. אומן סוריאליסטי מהמאה ה-20, אומן מאוד מאוד ידוע, גם שנוי במחלוקת. אפשר להגיע לשם, זה נמצא כאן בתל אביב, גלריית אלטמן. זה דברים מקוריים שלו? דברים מקוריים וחתומים. אוקיי. ניתן לראות באמת... ואני רואה כאיזה יצירות כאילו מהבזול, נכון? זה לא מהיצירות... ממש לא. תראה, ניתן גם לרכוש את היצירות. כן. זה מתחיל מ-4,500 שקל, וזה יכול גם להגיע עד ל-148,000 שקלים. זהו? זה הטווח. חינם. ממש חינם. לא מדובר בציורים המפורסמים שלו, אלא ב... אני חושבת שהוא מדהים. הוא מדהים. מדהים. אני מודה לך שאמרת דלי ולא דלי, כפי שיש לומר, כי זה מעצבן. מאוד. נכון, דלי. פתאום הוא נהיה דלי. יום אחד הוא נהיה קם, נהיה דלי. תפסיקו עם זה כבר. אז באמת אפשר להגיע לשם, כניסה חינם, מאוד מאוד מומלץ. כניסה חינם. כניסה חינם זה טוב. כניסה חינם זה טוב, ואם אפשר גם לראות אומנות. יש גם מתנפחים? כל המשפחה מתנפחים אולי בחוץ. בגלריה של דלי? מתנפחים בגלל של... לא יודע, אם זה חינם, כבר אפשר להביא את הילדים, סוגרים לפני צהריים בחג. אין כניסה לארטיקים, אבל. חשבון בנק של מי שמוכר את הציורים מתנפח אחר כך אם אתה טועה. כן. מה, מתנפחים? לא מזה. כן. מאוד כיף שם. אז משם אנחנו ממשיכים למפעל מחזור שנקרא פלסטי פקטורי. בעצם נותן לנו הרבה מידע על פלסטיק שאנחנו לא יודעים. אנחנו פוגשים את הפלסטיק כל הזמן בחיים שלנו, החל מכוס קפה, קרטון חלב. והרגשות שלנו. והרגשות שלנו, ומה שקורה שם זה בעצם נותנים, הופכים את הדבר הזה שהוא חד פעמי לרב פעמי. באמת נותנים לנו להתנסות ביצירת דברים מפלסטיק. איפה זה? זה קורה במוזיאון המדע בירושלים. גם כמובן אחר כך אפשר להמשיך להסתובב במוזיאון. חוויה באמת לכל המשפחה. אז מה שאמרנו, שקיות, שקיות פלסטיק הכי פשוטות שקוראים בסופר, 10 אגורות. אפשר לקחת את זה שם וממש לחמם את זה ולקרר את זה, להפוך את זה לארנק, לקלמר. לעשות מזה... זה לא טובה להראות לילדים מהו פלסטיק ולמה הוא לא ממש... מה היתרונות של הפלסטיק. ממש ככה, ממש ככה. חוויה באמת נהדרת שגם יש לה איזשהו ערך מוסף. בטח, הרבה. ומאוד מאוד מלמד. זה משהו... מוזיאון המדע בירושלים. מוזיאון המדע, זה פתוח גם היום. אפשר להגיע גם היום, אפילו אוכל מ-10 בבוקר עד 2. טוב. מאוד מומלץ. תמיד כשאני עושה הכנות לחג, אני גם דופק איזה מוזיאון על... בירושלים. לא, יש כאלה שכבר נמאס להם. אין. באמת, ואז אני ממשיך את הבישולים בבית. אני כל כך רואה את זה קורה. אז אנחנו בעצם נוסעים קצת צפונה לסיור לילי אור קולי בפארק הירדן. ליד מושב חדנס, כנרת, מאוד מאוד, משהו מאוד מאוד מיוחד. אפשר גם לראות דרך התמונות. מדובר בחוויה שהיא נוגעת לכל החושים. נכנסים לפארק החל מ7:30 בערב, זה רק בערב כמובן, ובעצם אנחנו במסע הזה מכירים את החיות של הפארק, אנחנו שומעים אותן, הן מדברות איתנו, כמובן זה מתורגם על ידי קומיקאים ישראלים שהם מדברים, ואנחנו שומעים אותן וככה גם לומדים. למשל, לצורך העניין, גחליליות שמספרות על האור, מה זה האור עבורן, ו... אין גחליליות בישראל. ארז, אתה ראית גחליליות בישראל פעם? עשרות אם לא מאות פעמים. עשרות אם לא מאות פעמים? מאות פעמים? ובשם גם אחדות. יש. וואו. אממת אותי, לא פגשתי על גחלילית בארץ אף פעם. אני אבקש מהן פעם הבאה שהן באות, אם אפשר לבקר אצל אבו. תביא את הגחלילית בפעם הבאה. בכיף, בשמחה, אני אדבר איתן. אני אדאג שיגיע לפה לאולפן. תזכרי, זו פעם ראשונה שלך פה, את חייבת לעמוד בהבטחה שלך. חייבת. אוקיי. אז באמת, באמת חוויה מאוד מאוד שונה, מאוד מיוחדת לכל החושים. מה, אורכה? אורכה כשעה. טוב לנו, בקטנה. אבל חשוב... פחות הנסיעה לשם. חשוב לציין שגם במקום יש אפשר קמפינג ומעל בדואי. יש מתנפחים? ומה? יש מתנפחים? אין מתנפחים. אין מתנפחים? יש לך קטע? מה קורה? אחרי השלג בירושלים. הייתי צריכה לדעת מראש. אז מתנפחים לפעם הבאה, אני ארשום את זה. אוקיי. ועוד ככה פסטיבל קטן שיש לנו בפסח, פסטיבל יציאת מצרים. או.
זהו, זה מתבקש. כי פסח שיש. אז באמת, לכל... איפה זה קורה? זה קורה ביד מרדכי, בקיבוץ יד מרדכי. מי שככה קרא את האגדה היום, ולא הספיק לו, והוא רוצה עוד קצת להבין לעומק, מגיע ליד מרדכי, יש שם פסטיבל שלם שנקרא יציאת מצרים. ילדים מתחפשים לבני ישראל, הולכים, עושים ממש את המסע במדבר לצד נחל שקמה, חוצים את ים סוף, יש גם את משה רבנו, שזה המדריך או המדריכה, ואז היא הופכת ל... מושת רבנו. מושת רבנו. מושת רבנו, יש גם כזו. באמת חוויה, בעיניי, יוצא דופן, מגיעים לשם. חמוד. ממש, כן, להרגיש באמת את החיים. להם... יש גם את כל הקטע של לשחוט כבש ולמרוח את הדם על המזוזה, או שזה לא קורה? לא, זה לדעתי את החלק הזה... זה מתחיל מיד מאחרי שזה קרה. נראה לי שהם ויתרו על זה, אבל מה שכן, אם כבר אנחנו ביד מרדכי, אז אפשר גם כמובן לבקר. אפשר למרוח דבש. אפשר למרוח דבש. אז אתה בא, ובמקום לנשק את המזוזה, אתה מלקק ככה את הפס. נכון, והיו האותיות האלה. לשקק לך מזוזה. כן. יפה. נכנס בטעם התוק לבית. מעולה. זה רעיון טוב. חוץ מהברחשים והמזיקים שיכולים לבוא בקבוד, זה נהדר. בטוח שפיתוח טכנולוגי קטן פותר את הבעיה הזאת. יאללה, לך על זה. ומשהו אחרון לסיום? משהו אחרון לסיום זה משהו שמאוד מאוד תפס לי את העין. מי שמכיר אותי, אני ופירות יבשים, זה אהבה. כן. אז עידן הפרי, זה קורה במושב בצת בצפון. מקום שבעצם זוג צעיר שפתח את הבית שלו לקהל הרחב והפך את הבית שלו למרכז מבקרים. זה נקרא מהמטה עד הצלחת. מה זה אומר? מגיעים לשם, מסתובבים במטה, מטה בננות, מטה אבוקדו. איזה מגניב. לחלוטין, לומדים תוך כדי כיצד מייבשים את הפירות, כל התהליך, על זנים שונים של בננות. אתם יודעת, יש בננה כחולה. בננה תפוח. בארץ? בננה כחולה? בארץ. איפה את חיה? במושב בעצם. רק בננה כחולות? קורה איתך. ראית בתוכניות בוקר בשנים האחרונות, דברת. תודה רבה, יערה. תודה לכם. את צלחת את זה בשלום. תראי, בלי... את יולך... כן, כן. מה הסוד שלך? בננה תפוח. הנשינה לכחולה. מות של אברי. בננה כחולה. טוב, הבננה הכחולה עשתה לנו קצת רעב. כן? רעב בעקבות הבננה הכחולה? בני ארז? כן. זה מה שבני אומר לי. אני עושה מה שבני אומר לי. למה לי לא מדברו את הבננה הכחולה? הנה דנה שחר, מ...